כתוב במגילת אסתר של אחשוורוש היה יועצים בכל מיני תחומים, ואחד התחומים כתוב שהיועצים היו נקראים חכמי העיתים. וגם בתורה כתוב ולבני שכר יודעי בינה לעיתים. רואים שיש איזו חוכמה מיוחדת שקשורה לזמנים. עיתים זה הזמנים, זה חוכמה שקשורה לזמנים. ובליקוטי מוהר"ן בתורה סמך א' רבנו אומר שזוהי חוכמה מאוד גדולה לדעת את סוד העיבור. מהו סוד העיבור? בפשטות סוד העיבור הוא לדעת לתאם בין שנת החמה לשנת הלבנה. שנת החמה כידוע זה הזמן שהחמה עושה סיבוב אחד סביב כדור הארץ, 365 יום, ושנת הלבנה זה 12 סיבובים שהלבנה עושה סביב כדור הארץ. אז זה יוצא הפרש של 11 יום. שנת הלבנה זה 354 יום, שנת החמה זה 365 יום. רבנו מביא בתורה סמך א' את הגמרא שאומרת שזה חוכמה מאוד גדולה לדעת לתאם בין שנת החמה לשנת הלבנה, ועל זה חז"ל אמרו שהקדוש ברוך הוא אומר עלינו כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, שבזה אתם תהיו ניכרים שחוכמתכם יתרה על כל העמים דווקא בעניין הזה של זמן העיבור. לכאורה זה קשה קצת. מדוע זה קשה? אם אנחנו נלך כמה מאות שנים אחורנית, אז באמת אף אומה לא הייתה יודעת את הסוד הזה, איך לעשות תיאום בין שנת החמה לשנת הלבנה, כי הם לא ידעו בדיוק את הזמנים המדויקים, אז לכן הם לא ידעו לתאם. זו הסיבה שאצל המוסלמים החג שלהם הולך לטייל את כל השנה. מדוע? כי הם לא יודעים לתאם, לקחת את החג, לשים אותו רק בזמן מסוים. אז לכן הרמדאן מטייל את כל השנה. הם הולכים לפני שנת הלבנה, אז זה כל הזמן, זה כל שנה, זה 10 ימים משנה את הזמן שלו ביחס לעונות השנה. אז הקדוש ברוך הוא אומר שזה חוכמה מאוד מיוחדת, שבזה יהיה נקרא חוכמת ישראל ביחס לגויים. יש בזה קושיה. מה הקושיה? אמנם בעבר באמת הגויים לא ידעו לעשות, אומות הגויים לא ידעו לעשות את החישוב הזה, אבל היום עם כל ההתפתחות של המדע זה דבר מאוד מאוד פשוט לעשות את החשבון הזה. לכל אחד שיודע קצת להפעיל מחשב, בכמה דקות הוא עושה את כל התיאום הזה. והתורה שלנו היא נצחית. הרי בוודאי שאם הקדוש ברוך הוא אומר על חוכמת העיבור, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, בוודאי שזה לא הולך רק על ההיסטוריה, רק על העבר. זה תמיד יהיה ככה. שבסוד העיבור, בסוד העיבור יהיה ניכר חוכמתנו ובינתנו לעיני כל העמים. אז אחורה זה קשה, כי עכשיו כל אחד, כל גוי יודע לעשות את זה, הוא קצת יודע להתעסק במחשבים, נותנים לו נתונים, זה ברגע אחד, הוא עושה תוכנית שמחשבת את כל העניין של העיבור. לכן, אומר רבי נתן, שכוונת הדברים, הוא מסביר את זה על תורה סמך א', בליקוטי מוהר"ן, מסביר רבי נתן יסוד מאוד גדול. הוא אומר מה שכתוב על חוכמת העיבור, שזה התיאום בין שנת החמה, שזה התיאום בין שנת החמה לשנת הלבנה, מסביר רבי נתן שאין הכוונה על הפרטים הטכניים של המצווה, לדעת לעשות תיאום בין לסדר את ה-11 יום החסרים לשנת הלבנה, שכל 3 שנים, 4 שנים אנחנו מוסיפים חודש, ואז אנחנו מסדרים שזה יהיה פחות או יותר באותו מצב. מסביר רבי נתן שכל מה שהתורה אומרת לנו, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זה הולך על פנימיות המצווה. פנימיות המצווה זה עניין אחר לגמרי. אנחנו יודעים לכל מצווה, כל מצווה יש את הפרטים הטכניים שלה, הכוונה איך מקיימים אותה, ההלכות שלה, אבל כמו שאנחנו יודעים, לכל מצווה גם יש אין ספור סודות. מסביר רבי נתן שהמעלה של עם ישראל, של המעלה של עם ישראל בעניין של סוד העיבור, הכוונה על פנימיות המצווה, לא על הפרטים הטכניים. ומהי הפנימיות של המצווה? ורבנו אומר שרק חכמים גדולים מאוד, חכמי הדור, והכוונה היא רק צדיקים מיוחדים, יודעים את סוד העיבור, יודעים לדעת את הסוד של העיבור. אומר רבי נתן יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה, שכמעט כל התורה של רבנו עומדת על היסוד הזה. מה זה העיבור?
זה לתאם את שנת החמה עם שנת הלבנה. מסביר רבי נתן, לבנה, מה היא הלבנה? הלבנה ידוע זה סוד השכינה, וסוד השכינה זה סוד נשמות ישראל. מצב השכינה או מצב הלבנה זה המצב שבו נשמות ישראל נמצאים. החמה זה האור של התורה, זה האור של החוכמה. אומר רבי נתן שהחוכמה הכי גדולה בתורה זה ללמוד תורה, ודאי זה מעלה גדולה. כל מי שזוכה ללמוד תורה וכל המרבה הרי זה משובח, ודאי שזה מעלה גדולה מאוד. אבל המעלה הגדולה ביותר בלימוד התורה זה לדעת לתאם בין החמה ללבנה, בין החוכמה לבין נשמות ישראל. מה הכוונה? מה עומק הדבר? אומר, מסביר רבי נתן, הרי בכל דור ודור המצב של הנשמות משתנה לגמרי. כל מה שלמדנו וראינו בעבר, כל מיני תיקונים, עצות, הדרכות, שצדיקים גדולים מאוד גילו לנו, אם אנחנו לוקחים את זה לדור שלנו, פתאום אנחנו רואים, זה לא שייך. מדוע? האם, אחידה כותב את זה, האם נגיד שמה שאמרו בעבר זה לא נכון? אסור לנו להגיד את זה. זה דברים שנאמרו מפי קדושי עליון. רבנו ארי גילה סדר שלם של תיקונים. האם אנחנו יכולים להגיד שרבנו ארי חס ושלום טעה? אסור להגיד כזה דבר. כל דבריו זה מפי השכינה, אומר רבן ישחי. אז איך אנחנו רואים שבדור שלנו זה לא שייך? היום בדור שלנו מי שיוצא לעשות את תיקוני רבנו הארי, אז אמרנו פעם שלפי חשבון התעניות אנחנו כבר התחייבנו בעוד 5 גלגולים. רק להשלים את התעניות שהתחייבנו עכשיו, שאנחנו חייבים עכשיו, רוצים לבוא עוד 5 גלגולים, רק להשלים את מספר התעניות לפי רבנו הארי. אז אומר החידה, הוא באמת אין זה קושיה. החידה כותב, הוא אומר, בכל דור ודור יש את העצות, את הדעת, את התיקונים הפרטיים והמיוחדים של הדור. מדוע? כי באמת, כל הנשמות משתנות. זה נשמות אחרות. וכיוון שזה נשמות אחרות, כבר מה שמתאים להם, זה כבר דרך אחרת לגמרי. ואז זה הבנה אחרת, זה הסתכלות על הדברים אחרת, זה עצות אחרות. ואומר החידה, ובאמת כל העצות שאמרו צדיקי אמת בכל הדורות, כולם אמת. אבל מהי החוכמה הכי גדולה? זה אומר רבי נתן, החוכמה הכי גדולה זה לדעת לגלות לדור את התורה ששייכת לו. וזה נקרא סוד העיבור. זה התיאום בין החמה ללבנה. הלבנה זה השכינה, זה מצב נשמות ישראל. החמה זה חוכמת התורה. הדבר הכי חשוב זה לדעת להעיר לנשמות את התורה ששייכת להם. מה הכוונה את התורה ששייכת להם? התורה שלנו היא אינסופית. אין סוף. רבי עקיבא, ששמעתי בשם הרב, מהרב עובדיה שמעתי, שהוא אמר, יש לנו היום 6 סדרי משנה. הביא גמרא שרבי עקיבא ידע 720 סדרי משנה בעל פה. אבל, ורבי עקיבא שאין לנו שום התחלת השגה בגדולתו ובידיעתו בתורה, אמר רבי עקיבא, אילו כל הימים דיו, וכל העצים, קולמוסין, אין אנחנו יכולים להתחיל לכתוב בכלל אפס קצהו מהתורה. התורה היא אינסופית, חוכמת התורה היא אינסופית. אומר רבי נתן, החוכמה של הצדיקים האמיתיים היא לדעת לצמצם את כל האור אינסוף, את כל החוכמה הנפלאה הזאת, להעיר לבן אדם מה שייך לו במקום שלו ובמצב שלו. לתת לו את העצות למקום שלו. כי אם נותנים לו הבנה והשגה ליהודי שהיה חי לפני 200 שנה, זה לא ידבר אלינו. למה זה לא ידבר אלינו? אנחנו לא נמצאים במצב הזה. אנחנו נמצאים במצב אחר לגמרי. לכן זה נקרא סוד העיבור. סוד העיבור זה נקרא, ומני שכר יודעי בינה לעתים. יודעים להמשיך את התורה ואת הדעת שמתאימה בדיוק לבן אדם, במקום שבו הוא נמצא. מוסיף הזה רבי נתן יסוד נפלא מאוד. אין יהודי שלא רוצה לחזור בתשובה. אין כזה דבר. יש קצת בלבול, לפעמים אדם חושב, אולי אני, אמרנו יש מסיבות טבע, אז מישהו סיפר לי על מסיבות טבע שהוא היה בנפל. אמרתי לו, מה אתה חושב, מה זה מסיבות טבע בנפל? אז מסיבות טבע בנפל זה הסודות הכי גדולים, כל הקבלה זה מסיבות טבע בנפל. טבע זה שם אלוקים, מסיבות זה הסובבים, זה המקיפים. הלכתי מחפש מקיפים של שם אלוקים בנפל, בסוד הנפילות, נפל זה סוד הנפילות. יהודי, מה היהודי רוצה? יהודי, רוצה את הקדוש ברוך הוא. מתי בן אדם מתעורר בתשובה? אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. שתגיד לו, תגלה לאותו אדם את התורה ששייכת למקום שבו הוא נמצא, הנשמה שלו תרגיש את זה ותתחיל להתעורר. אבל אם תגיד לו תורה
מאוד עמוקה, מאוד יפה, מאוד נפלאה, אבל היא לא שייכת עכשיו למקום שבו הוא נמצא, למקום של הנשמה שלו. יכול להיות שבאותו רגע הוא יתפעל, הוא שומע דבר חוכמה, אבל זה לא יעורר אותו בתשובה. כל יהודי יתעורר בתשובה אם הוא ישמע את התורה ששייכת לו. כך אומר רבי נתן, וזה הסוד, זה נקרא סוד העיבור. לכן רבנו אומר שיש רק נשמות גדולות מאוד מאוד שיודעות את סוד העיבור. בפנימיות זה רק נשמות גדולות מאוד. אומר על זה, על היסוד הזה, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספר צדקת הצדיק. הוא אומר את זה מתוך דבר תורה קצת מורכב, הוא אומר, אז הוא אומר שם דבר נפלא מאוד. הוא ניגש לכל הנושא הזה מתוך השאלה איך הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי וחבריו פטורים מלימוד התורה. סליחה, פטורים מתפילה. אומר, איך זה? התפילה ממשיכה את כל התורה בעולם, את כל השפע בעולם. בסדר, אתם צדיקים גדולים מאוד, אבל איך תמשיכו את השפע? אז אומר רבי צדוק, אומר רבי צדוק חידוש מאוד גדול. אומר, הרי אנחנו אומרים בתפילת שחרית בבוקר, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בעצם מחדש את כל הבריאה, כל בוקר ובוקר, הוא מחדש את כל הבריאה של אותו היום. אומר, אומר רבי צדוק, הרי חז"ל אומרים, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה הוא עשה? הסתכל בוראיתא וברא אלמא. אז הוא אומר שכל יום ויום, הקדוש ברוך הוא אומר את התורה של בריאת העולם של היום הזה. לכל יום ויום יש תורה ששייכת ליום הזה. אומר, ככה אומר רבי צדוק, ויש צדיקים ששומעים את התורה הזאת שהקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה איתה. אז הם יודעים את כל הסודות של כל הנשמות ביום הזה, בדור הזה, ואז הם מגלים לנו את התורה ששייכת לנו, ששייכת למציאות שלנו. וזה, והיום אנחנו רואים את זה, היום ברוך השם רואים את זה, איך שרבנו מדבר לנשמות. לפני כמה חודשים ניגשה אליי קרובת משפחה, ברוך השם, היא מתחזקת, אז היא באה ושאלה אותי שאלה, אמרה לי, תגיד, אתה יכול להסביר לי מה רבי נחמן מברסלב עשה בפאב? אמרתי, אני לא יודע, אולי היא הזויה, שמעה עכשיו איזה שאלות היא שואלת אותי. אז אבל הקשבתי, מה היא שואלת באמת? אומרת לי, תשמע, נפגשנו קבוצה של בחורים, בחורות, ב-11 בלילה, נפגשנו בפאב, כל הכבוד שלנו היה לשתות בירה, עד 2:30 בלילה שתינו בירה, אבל מה רק דיברנו על רבי נחמן מברסלב? אז היא אומרת, אז אני שואל אותך, מה הוא עשה שם בפאב? אז לא אמרתי לה, אם כך, אז השאלה באמת לא הזויה. אמרה גם, למה סיפרנו את זה? רואים שרבנו מדבר לנשמות, מדבר לנשמות של הדור שלנו. מדוע? מדוע באמת מדבר לנשמות שלנו? זה מה שמסביר רבי נתן. כי הוא, מבחינת הצדיקים, שיודעים את סוד העיבור. וזה פלא גדול, שצדיק שחי לפני, נפטר לפני יותר מ-200 שנה, לפני 204 שנה, יודע כל כך לדבר אל המציאות ואל המקום שבו אנחנו נמצאים. ובוודאי שזה השגה אלוקית, זה מבחינת רוח הקודש. ואתה כותב את זה, בעלים לתרופה. אז הצדיק יודע לדבר אלינו. ויש כמה וכמה נקודות מאוד מאוד יסודיות שאנחנו צריכים ללכת איתם. מדוע? כי זה נמשך, זה מבחינת החוכמה ששייכת לנשמות של הדור שלנו. אחד הדברים שרבנו אמר, יש, רבנו גילה תורות נפלאות מאוד, עמוקות, ציפורי מעשיות, ברוך השם, כולנו יודעים. יש תורה אחת בליקוטי מוהר"ן, שרבנו אמר שעם התורה הזאת צריך ללכת איתה עד ביאת משיח תתקנו. ויש לשון מאוד חריפה אצל רבנו, שרבנו אומר, ומי שלא ישיג בתורה הזאת, לא יוכל לסבול את הניסיונות ואת הקשיים לפני הגאולה. כי זה ידוע שהצדיקים ראו, הם ראו את הדור שלנו, ראו את מה שעובר עלינו. איזה תורה, על איזה תורה רבנו אמר את זה? רבנו אמר את זה על תורה רשפי בית. זה תמיד, בברסלב היו אומרים, סימן לדבר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר, בפר רשפי בית. לבוא אל הקודש צריך לבוא עם תורה רשפי בית. ורבנו מלמד אותנו שמה, בתורה רשפי בית, רבנו אומר לנו, יסודות מאוד גדולים. לא קשה ללמוד את השכל של התורה, אבל ידוע שהכי קשה לקיים את התורה הזאת. זה התורה שהיא לא קשה מאוד ללימוד, אבל היא מאוד קשה להוריד אותה הלכה למעשה. התורה הזאת, רבנו אומר יסוד אחד מאוד גדול בתורה הזאת. מה אומר? שאנחנו צריכים ללמוד להסתכל על הטוב. רבנו, ותורה מאוד עמוקה, בפנימיות שלה היא מאוד עמוקה. רבנו גילה לנו סוד מאוד גדול בתורה הזאת. לפני זמן ביאת משיח צדקנו, כל יהודי בדור שלנו, והיום
כל אחד רואה את זה ומרגיש את זה, חווה את זה על בשרו ועל כל הקרובים שלו, עוברים תהפוכות נפש עצומות. זה נקרא לת החרב המתהפכת. אבינו אמר פעם הלך פעם גלח, פעם הלך פעם קומר. אז לפני כמה חודשים חיזקתי איזה יהודי בטלפון, אמרתי לו, הוא סיפר לי מה עובר עליו. אז אמרתי לו, תראה, רבנו אמר, ב-8 אתה מלאך, ב-9 אתה כבר גלח, אתה כבר קומר. אז אמר לי, תשמע, אם זה מה שרבנו התכוון, אני עכשיו חותם על זה, ולקחתי את זה. אמר לי, הבעיה שב-8 אני מלאך, ב-8:05 אני גלח. אתה אמר לי, אתה כבר הדור הישן, אתה אומר, כל שעה זה מתהפך, זה הדור הישן. הוא אומר, הדור הצעיר זה כבר אחרת לגמרי, זה כל 5 דקות אני מתהפך. אז הרבנו ראה את כל מה שעובר על הנפש של האדם, רבנו ראה את כל מה שעובר על נפש האדם. אז רבנו אומר לנו, מלמד אותנו כמה וכמה יסודות. אחד הדברים הראשונים, רבנו מלמד אותנו, שרבנו על זה התורה הזאת הוא אמר, שחייבים ללכת איתה עד ביד משיח צדקנו, ויהיה קשה מאוד לסבול את הבירורים ואת הניסיונות שלפני הגאולה, אם אדם לא ידע ללכת עם התורה הזאת. מה זה התורה הזאת? רבנו אומר בעצם, לכאורה דבר פשוט, ללמוד להסתכל על הטוב. איזה טוב? אז רבנו מחלק את זה. הוא אומר, קודם כל, רבנו אומר, להסתכל על הטוב שיש באחרים, בבני אדם אחרים. אל תסתכל על הרע. ואם יש רע באחרים, אז כשהפעם שמעתי עם אחד מזקני ברסלב, הוא אמר, מה אכפת לך אם יש רע באחרים? אתה מפחד שלא יודיעו את זה? אל תדאג, הוא אמר. הסמך מהם והחברים שלו עומדים כל שנייה ושנייה לספר לקדוש ברוך הוא על כל הרע שיש בתוכנו. אתה, לא צריכים אותך. לא צריכים עוד יהודי שיספר על זה. אתה תלמד, הבן אומר, אתה תלמד להסתכל על הטוב שיש בבני אדם אחרים. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, הבן אומר, וזה הכי קשה, הבן אומר, תלמד להסתכל על הטוב שיש בך. תלמד שגם אתה טוב. לא רק אחרים טובים. גם אתה טוב. ועד רבה, ובאמת, מתוך התורה הזאת יוצא שכל יסוד התיקון בדור שלנו, שקודם כל האדם ידע שהוא טוב. בדור שלנו צריך, עוד מעט קצת נדבר על הנקודה הזאת. זה הנקודה השנייה, שנלמד לראות שאנחנו טובים. אומר רבנו, על כל אחד יסתכל על עצמו. והדבר השלישי זה שהאדם יתחיל ללמוד ולראות חידוש מאוד גדול, שגם הקדוש ברוך הוא טוב. לכאורה, מי יגיד שהקדוש ברוך הוא לא טוב? מה אנחנו נגיד שהקדוש ברוך הוא לא טוב? אומר רבי אברהם בר נחמן בספר ביאור הליקוטים, הוא אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אנחנו לא נגיד שהקדוש ברוך הוא לא טוב. אדם שיש לו קצת יראת שמיים, קצת אמונה, הוא לא יבוא עכשיו להגיד לה קשור. אומר רבי אברהם בר הליקוטים, והיסוד הזה כתוב גם בספר מכתב מאליהו של הרב דסלר. הוא אומר, כל כעס שיש לאדם, כל עצבות שיש לאדם, השורש הפנימי שלה, זה האדם לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא. הוא חולק על הקדוש ברוך הוא בהנהגה שלו. אנחנו, הרב דסלר מעריך בזה, אז הוא מסביר, אדם כועס על אשתו, על הילדים שלו, על ההורים שלו, על החברים שלו, על הבעל הבית, לא משנה. מוצאים על מי לחוס. מה, קשה למצוא על מי לחוס? אם אדם לא מצא מהקרובים שלו, אז נתניהו לא בסדר. אם באותו חודש נתניהו בסדר, אובמה ודאי לא בסדר. פוטין, לא, נמצא כבר על מי לחוס. אומר הרב דסלר, והאדם היהודי כל כך מושרש האמונה בתוכו, הוא יודע שאין עוד מלבדו. אז אומר הרב דסלר, ובאמת כל הכעס שיש בתוכנו, וכל העצבות שיש בתוכנו, זה הכל טענות שיש בנפש האדם על הקדוש ברוך הוא. זה השורש של הכל, של הכל. רק אומר, הרב דסלר מסביר, אנחנו לא יכולים לעמוד בכאלה בירורים, אז הקדוש ברוך הוא עושה הלבשות. אז כאילו, טוב, תריב עם אשתך, אחר כך תעשה את השלום, אז איכשהו התגברת על מידת הכעס. תריב עם ההורים שלך, אחר כך תעשה שלום, וכן הלאה. אבל הוא אומר, בשורש הפנימי, באמת, זה כעס על הקדוש ברוך הוא. וזה הרב דסלר מסביר שדורות ראשונים זה הכוונה בתקופת בית המקדש הראשון, שהייתה הנהגה אחרת לגמרי בעולם, אומר, אצלהם הכל היה פתוח, והם לא היו רבים אחד עם השני. גם אחד עם השני. אבל כל דבר זה היה בינם לבין הקדוש ברוך הוא. הם לא היו עכשיו לוקחים את הכעס על הקדוש ברוך הוא ומלבישים את זה באחר. לא. הם היו הולכים ישר אל הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, תשמע, אני רב איתך. יש לי כעסים עליך, אני רב איתך. זה, על פי זה, מובן, יש גמרא במסכת סנהדרין, גמרא פלאית. הגמרא מספרת על אחד ממלכי יהודה, עמון. עמון היה הבן של מנשה. סבא שלו היה חזקיהו המלך,
והגמרא אומרת על סבא שלו, על חזקיהו, היה ראוי להיות משיח. הבן שלו, של עמון, זה יושעיהו. יושעיהו, ירמיהו הנביא, קונן עליו. רוח אפנו, משיח השם נלכד בשחיתותינו. וירמיהו הנביא עיד על יושעיהו שהיה ראוי להיות משיח. עמון נמצא בין משיחים. סבא שלו ראוי להיות משיח, אבא שלו זה גדול הבא לתשובה, אומר הזוהר הקדוש, מנשה. הבן שלו ראוי להיות משיח. נו, אז מה, איזה משפחה, איזה שושלת. מה עושה עמון? אומרת הגמרא, עמון בא על אמו. אמרה לו, אמו אמרה לו, אבל הרי, מה אתה עושה? היא אמרה לו אמו, הרי אין יצרה בזה, אין הנאה בזה. זה, חז"ל אומרים, שמבריאת העולם אין יצרה של בן על אמו. זה הקדוש ברוך הוא לקח מכל הבריאה, לקח את היצרה הזה. אז אמו אמרה לו, אבל אין בזה יצרה. אז אמר לה, אני לא עושה את זה מצד היצרה. כך אומרת הגמרא. אז אמרה לו, אז למה אתה עושה את זה? הוא אמר לה, אני עושה את זה רק בשביל דבר אחד, להכיס את הקדוש ברוך הוא. אני רב איתו, אני רוצה להכיס אותו. אז מישהו פעם שאל אותי, הוא אמר לי, אני לא מבין את המון, אתה רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא? אז מה אתה לוקח דבר, אתה עושה עבירה שאתה לא נהנה ממנה. טוב, תעשה עבירה אחרת, תהנה ממנה, ותרגיש את הקדוש ברוך הוא. אז אמרתי לו, שהמון כל כך רצה לעשות, להכיס את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים, הוא אמר, אם אני אעשה עבירה שאני אעלה מבינה, זה לא לשם להכיס את הקדוש ברוך הוא. יש לי כבר אינטרס בזה, יש לי באיזה פנייה. אז הרב דסר אומר, זה היה דורות ראשונים. הם ישר היו פונים אל הקדוש ברוך הוא. אז כל כעס וכל עצבות, זה אומר הרב דסר והביאור הליקוטים, זה בעצם, באמת בפנימיות, זה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה לא בין בני אדם, בפנימיות האמיתית זה לא בין בני אדם. למה, איך אנחנו מסתדרים עם הקדוש ברוך הוא? אז אומר רבנו אומר, אחת, בכמה מקומות הוא אומר את זה בליקוטי מוהר"ן. הוא אומר, אחת העבודות הכי גדולות של האדם היהודי, זה שהוא זוכה להיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. מדוע? מדוע? כי כל המהות הפנימית זה, למרות שעכשיו אני לא מרגיש הכי טוב, קיבלתי איזו סתירה, אני עובר מרירות, אני עובר איזה צער, אבל בוודאי שהשם עושה את זה רק לטובתי הנצחית. כי השם הוא רק טוב. אין דבר שיוצא מעת השם שזה לא לטובה. הגיע אליי איזשהו הנהגה עכשיו, איזה קושי, איזה צמצום, לא יודע, מישהו ביזה אותי, קילל אותי. בוודאי שזה לטובתי הנצחית. וזה צריך לדעת. זה אמר לי חידוש מישהו באומן השנה, אמר לי חידוש גדול מאוד, מאוד, כדאי מאוד ללכת עם החידוש הזה. היה, אחרי שיעור הייתי ככה מאוד מבולבל, הוא עצר אותי, אמר לי, איך אדם יכול לדעת אם הוא משיח או לא? אמרתי, עוד איזה מבולבל עכשיו בא אליי, עם בלבולים של משיח. אז אמרתי, לא, אני לא יודע. אז אמר לי, תדע לך, אם מקללים אותך, אז יכול להיות שאתה משיח. מי שלא מקללים אותו, ודאי לא משיח. אם מקללים אותך, יכול להיות שאתה משיח. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, זה מאיפה? הוא אמר לי, אתה אמרת לי את זה. אמרתי לו, לא זוכר שאמרתי לך. הוא אמר, אתה אמרת שדוד המלך זכה להיות רגל רגבית של מרכבה, בשעה ששמי בן גרא יצא וקילל אותו כללה נמרצת. הוא אמר, הנה ראיה, מתי דוד זכה להיות משיח? שקיללו אותו. הוא אמר, מכאן למדתי, כך הוא אמר לי, מכאן למדתי, מתי שמקללים את האדם יכול להיות שעכשיו הוא משיח. מי שלא מקללים אותו לא יכול להיות שהוא משיח. אז אם יש אנשים אומרים לך, תשמע, אני משיח, תגיד לו, תשאל אותו מתי קיללו אותך לאחרונה. אם קיללו אותו בחודש האחרון, יש סיכוי שהוא משיח, תתייחסו אליו בכבוד. אם לא קיללו אותו, אין סיכוי שהוא משיח. המשיח מקללים אותו. אז דיברתי עם אותו יהודי, אז יצא לנו יסוד נפלא מאוד. כל פעם שמקללים בן אדם, או מבזים אותו, מה זה באמת הכללה? מה זה? זה ברכה, מברכים אותו. בשמיים מברכים אותו, עכשיו האותיות יורדים מעולם האצילות, הם יורדים ארבע עולמות, בריאה, יצירה, עשייה. מה קרה? הצירופים של האותיות בדרך השתלו, וכשהגיעו לעולם העשייה, הצירופים יצאו בצורת של כללות. אז צריך לדעת, כל פעם שמקללים אותך, עכשיו מברכים אותך. אל תריב עם אף אחד שמקלל אותך, הפוך. עכשיו אתה מקבל ביזיונות, מקללים אותך, תגיד בלב, אל תגיד את זה בכל רב, כדי שימשיך להברך אותך. אם תגיד לו, אז הוא יפסיק. אל תגיד לו, אל תגיד כלום. תגיד, אבא, תודה רבה, איזה ברכות עכשיו. ואם זה ביזיונות או כללות ככה ממש רציניים, וואו, תגיד, אני לא יודע מה עשיתי שזכיתי לזה. איזה זכות יש לי שעכשיו מברכים אותי לכאלה ברכות.
ואם זה יימשך יותר מ-10 דקות רצוף, בזיונות וכללות, אז שאדם ילך לשאול את אחד מצדיקי הדור, יכול להיות שהוא המשיח. זה סיבה למשיח. אבל מי שלא קיבל 10 דקות רצוף בזיונות וכללות, אז ודאי הוא לא משיח. אז רבנו אומר שזו העבודה שלנו כל ימי חיינו. העבודה שלנו כל ימי חיינו זה לשבור, זה יצרה. זה היצרה לא להסכים עם ההנהגה של השם, להרגיש מרירות ולהתגבר על הנקודה הזאת, זה נקרא, זה מה שרבנו אומר בסיפור מעשיות, לא רצה הגיבור אל ההכנע. זה הנקודה השלישית בטוב. הנקודה השלישית בטוב זה שאני יודע שהקדוש ברוך הוא טוב. אז אמרנו, יש שלוש נקודות בטוב. אחד, האחרים טובים, הנקודה השנייה, אנחנו טובים, והנקודה השלישית, השם טוב. זה הסוד של נחום איש גם זו לטובה. אז הייתי ששואלים שאלה, בדרך כלל, שהיה מחכמי המשנה, התנאים, שהיו אומרים איזשהו דיבור, אז כתוב בפרקי אבות. איך זה הלשון בפרקי אבות? הוא היה אומר. למה לא כתוב על נחום איש גם זו? נחום איש גם זו, הוא היה אומר, גם זו לטובה. כל דבר היה אומר גם זו לטובה. שימו לב, חז"ל קוראים לנחום איש גם זו, נחום איש גם זו לטובה. אז שמעתי לפני כמה שנים, שמעתי משם הרב ברלנד שליטה שאמר שהיה ניצוץ משיח בן דוד בנחום איש גם זו. אז אמרתי, מאיפה ירדה ההשגה הזאת? אתה יכול להיות שיש לו מקור. אמרתי, אולי יש איזה מקור להשגה הזאת. אז יום אחד נתקענו בדרך, עשינו התבודדות בדרך, בדיוק שמעתי את הדיבור הזה, התחלנו לעשות גימטריה, איש גם זו לטובה, גימטריה משיח בן דוד. נחום משיח בן דוד. זה איש גם זו לטובה. כי זה הנקודה של הגאולה. זה מה שרבנו מגלה לנו בתורה שפ"ב. שהנקודה של הגאולה, כמו ששמעתי, שרבנו מלמד אותנו, אי אפשר לפתור את הבעיות, היום, בדור שלנו, אי אפשר לפתור את הבעיות. עושים את ההשתדלות, אנחנו לא עזבנו את ההשתדלות. אבל עיקר התיקון זה לא לפתור את הבעיות, אלא לקבל משקפיים שמשנות את כל ההסתכלות שלנו על הבעיות. וזה פותר את הבעיות. פה זה פותר את הבעיות. זה הדעת שהצדיק מגלה לנו. מגלה לנו איך להסתכל על מה שעובר עלינו. יש כזה סטיקר, כולם מכירים את זה מן הסתם. לולי רבנו רחת עלינו. באמת, זה סטיקר מאוד מאוד עמוק. מדוע? אם לא היה את הגילוי הדעת של רבנו בדור הזה, אז איך מישהו אמר לי, זה מחלוקת הפוסקים, מה היה קורה בדור שלנו. אמר מישהו אמר, זה סיפור אמיתי, שניים התווכחו ביניהם. הם ביקשו שאני אפסוק להם הלכה. אחד אמר, אם לא היה רבנו בדור הזה, היו לוקחים את הברבנן, מקיפים את כל גוש דן. השני אמר לו, מה פתאום? לא היה צריך לעשות את זה, היו מתאבדים. אז אמרתי לו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. היו מגדילים את הברבנן והיה הרבה התאבדויות. למה? רבנו נותן לנו משקפיים. משקפיים איך להסתכל על כל מה שעובר. כל מה שעובר עלינו בדור הזה. ופה רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. היסוד הזה, ללמוד להסתכל בדור. עכשיו מישהו סיפר לי שעכשיו יש שיטה כזאת, הרבה סדנאות. כל סדנה לקאוצ'ינג, עכשיו צריך לעשות סדנה להסתכל בטוב. זה להעצים את הטוב. אספר לכם שתי סיפורים קצרים. בשבוע שעבר זכינו להיות באומן, פגשתי יהודי שאני מכיר אותו, מחולון. הוא אמר לי, אתה יודע איך הגעתי לפה? אמרתי לו, איך? הוא אומר, בוא אני אספר לך. הוא אומר, אני חזרתי בתשובה לפני 10 שנים, 3 שנים אשתי רק רצתה להתגרש, אחרי 3 שנים הסכימה לשמור שבת, טהרת המשפחה, כשרות, וגם זה בקושי. מה שאני לא מדבר, מה שאני מתפלל, אומר לפני 3 חודשים, היא הלכה לשיעור של רבנית באזור חולון, הרבנית הזאת רק מדברת איך לראות את הטוב בכל דבר. כנראה שהדיבורים של אותה רבנית עשו ללב של האישה, אומר אחרי שיעור אחד, אשתי חזרה, אחרי שיעור אחד, היא חזרה, היא כבר תלמידת חכם. בשיעור השני, היא כבר באה, היא הרבנית שלי, אשתי. היא אומרת לי, אני רק מראה איזה רגע של חלישות, היא אומרת לי, איך אתה נופל בדעתך? רבי נחמן אמר, הכל לטובה. עכשיו הוא אומר, עכשיו היא כל הזמן רק מחזקת אותי. היא התקשרת אליי בעצם באמצע היום, ככה הוא מספר לי, באמצע היום, אמרתי, תגיד, אתה בשמחה? אוי ואבוי, אני אגיד לשלום בשמחה.
אז זה, בסוף השיעור כל השאלות. אז הוא אומר לי, הוא מספר לי, בשיעור השלישי היא הלכה וקנתה לי כרטיס לאומן, כך הגעתי לאומן. אז זה, הנשמה שלה קיבלה את התור. כשהוא סיפר לי את הסיפור הזה, אמרתי לו, עכשיו אני רוצה לספר לך סיפור. סיפור ששמעתי אותו לפני הרבה מאוד שנים, ואולי 27-28 שנים, מאחד מאנשי חינוך הכי גדולים בארץ. אומרים עליו שהוא ממש בא לתקן את החינוך בדור שלנו. קוראים לו הרב יחיאל יעקובסון. מן הסתם שמעתם עליו. איש חינוך מאוד גדול. אני שמעתי את הסיפור הזה ממנו לפני, בקלטת, אז עוד לא היו דיסקים, היה קלטות, לפני 27 שנים בערך. שמעתי את השיעור הזה, את השיחה הזאת יחד עם הרב גודלבסקי. מאוד התפעלנו מזה. הרב יעקובסון סיפר סיפור. הוא מספר שהוא היה מורה. בעבר הוא היה מורה. וכשהוא התחיל את ההוראה, אז הציעו לו איזה, לבוא ללמד בבית ספר טכני בתל אביב, ילדים מאוד בעייתיים, דתיים, טכני דתיים, ילדים שבאים ממשפחות בעייתיות. אז הוא אומר, בסדר, הלכתי לבית ספר, המנהל קרא לי, אמר לי, תראה, יש כיתה אחת שאני צריך מחנך, אבל אני לא רוצה להסתיר ממך את המציאות. הכיתה הזאת, המורה שיחזיק שם הכי הרבה זמן מעמד, זה היה יומיים. בדרך כלל זה לוקח משעה עד 4 שעות, המורה אומר, תודה רבה, אני לא אחפש את ההצלחה שלי במקום אחר. המנהל אמר לי את האמת, אי אפשר להסתדר עם הילדים האלה. ילדים שכל אחד בא מאיזה תוהו ובוהו אחר, אי אפשר להסתדר איתם. אמר הרב יעקובסון, אמר, טוב, הגעתי לפה. בסדר, אני אכנס לכיתה, נראה מה שיהיה. הוא אומר, נכנסתי לכיתה, אחרי 5 דקות הבנתי על מה דיבר המנהל. היה ברור לגמרי מה הוא דיבר. הוא אומר, איכשהו עזבתי, גמרתי איכשהו, העברתי איתם איזה 2-3 שעות, הלכתי הביתה. וכשבאתי הביתה אמרתי, זה לא שייך, אני לא יכול להיות עם הכיתה הזאת. הוא אומר, ואז זה יהודי. הוא אומר, הרגשתי צער, אמרתי, טוב, אז עוד אחד איתי יש מהם. הוא אומר, מה עשיתי? מה לעשות איתם, אני לא יודע. באתי לקדוש ברוך הוא, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, אז עוד אחד עזב אותם, רחמנות, אחרי הכל הם ילדים, נערים צעירים. אתה בוודאי יודע איך לטפל בהם. תן לי עצה, מה לעשות איתם? אומר הרב יעקובסון, נפל רעיון בראשו, במוחו. בבוקר הוא בא אליהם, הוא אמר להם, ילדים, אנחנו נערים, אנחנו היום מתחילים את ה... אנחנו עושים עבודה. כל אחד שהוציא דף ועת. דף ועת. הוציאו, הילדים הוציאו דף ועת, כל אחד רושם עכשיו את כל השמות של הילדים בכיתה, חוץ מהשם שלו עצמו. כלומר, כל אחד רושם את כל הילדים האחרים בכיתה. הילדים האלה לא הבינו מה הוא רוצה מהם, עשו את זה. רשמו את כל השמות של כל הילדים, כל אחד רשם חוץ מעצמו. אחר כך אמר להם, הרב יעקובסון אמר להם, עכשיו העבודה היא, כל אחד רושם לפחות דבר אחד טוב שהוא ראה בחברו. לא משנה מה. לא משנה, נתן לך לפני חצי שנה, נתן לך מסטי. יום אחד הוא אמר לך תודה. יום אחד הוא רצה להרביץ לך ולא להרביץ לך. מה שאתה ראית איזשהו דבר טוב, לפחות דבר אחד, אתה חייב לכתוב על החבר שלך. ומי שרוצה ראה כמה דברים טובים, כל המרבה הרי זה משובח. לפחות דבר אחד טוב. הוא אומר, הוא מספר שהילדים ברוב תדהמה עשו את מה שהוא רוצה, מה שהוא ביקש מהם. הוא אומר, הם היו כזה באלם, אמרו, מה זה, איזה מין דבר זה? הם כתבו, באמת עשו את העבודה הזאת. מה עשה רבי יעקובסון? אסף להם את כל הדפים, ואמר להם, עכשיו, בעילום שם, אני קורא את כל מה שכתוב פה. והתחיל במשך 2-3 שעות, קרא את כל הדפים. כל הדפים. הוא אומר, אני נשארתי עם הכיתה הזאת 2 שנים. 2 שנים אני נשארתי עם הכיתה הזאת. הכיתה הזאת השתנתה לגמרי. כל המהות שלה השתנתה לגמרי. הוא מספר לסיום, הוא אומר, עברו שנים. הוא אומר, הייתי יום אחד, ביקשו ממני למסור שיחה בבסיס של חיל האוויר. בסוף השיחה ניגש אליי סגן אלוף. אומר לי, הרב, אתה זוכר אותי? הוא אומר, זכרתי אותו, לא ידעתי בדיוק מאיפה. הוא אומר לי, אתה זוכר? אני מהכיתה הזאת. הוא אמר, אני רוצה לספר לך משהו. ככה אמר לו, אותו סגן אלוף, הוא אומר, תדע לך, אותו יום, אותו בוקר, שעשית את העבודה הזאת, הוא אמר, תדע לך, באותו רגע קיבלתי את הנשמה שלי. לא הייתה לי נשמה עד אותו רגע. הוא אומר ככה, הוא מספר לו, הוא אומר, אני גדלתי בבית כזה ובמקום כזה, בחיים שלי לא שמעתי מילה אחת טובה עליי. אף אחד, לא אבא שלי, לא אמא שלי, אף אחד לא אמר לי מילה טובה. באותו בוקר אני שומע 30 ילדים
30, אתה קורא לי 30 דפים, שכל אחד אומר איזה נקודה טובה. הוא אומר, באותו יום, כל המהות של החיים שלי התהפכה. הוא אומר, אתה רואה, אני סגן אלוף היום? הוא אומר, אני סגן אלוף? הכל זה מאותו בוקר. אומר הרב יעקובסון, תראו מה זה החיות של הנשמה של האדם. עד כמה האדם, כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו בעצם ילד בכיתה הזאת. בבחינה מסוימת, כל אחד מאיתנו בכיתה הזאת. הנקודה הזאת, להסתכל על הטוב שיש בשני, הרב יעקובסון אמר, מה זה פעל? הוא אומר, גם אני לא ידעתי את זה. הוא סיפר שמפה הוא למד שיטה שלמה בחינוך. הוא אמר, כשאדם שומע על עצמו דברים טובים, אם אדם שומע את זה מאחרים, או שאדם יכול להגיד לה על עצמו באמת דברים טובים, אתם יודעים מה קורה לנשמה של האדם? הנשמה של האדם מקבלת עוצמות. עוצמות רוחניות ונפשיות כל כך חזקות, שאדם אחר כך יכול להתמודד בכל ההתמודדויות שיש בחיים. יהודי זה הדבר הכי חזק בבריאה. אין שום מלאך, לא שרף, לא חיות, לא אופני הקודש. שום נברא בעוצמה של האדם היהודי. אין כזה דבר. יהודי זה חלק אלוקה ממעל. אנחנו אומרים את זה בבוקר, אלוהי הנשמה שנתת בי תאוריי. יהודי זה הדבר הכי עוצמתי בבריאה. אבל אנחנו רואים שאנחנו לא... איפה זה העוצמה הזאת? מסכים. יש מסכים על גבי מסכים על העוצמה הזאת. אומר הרב יעקובסון, כדי לגלות את הנשמה היהודית, אתם יודעים מה יהודי צריך? רק דבר אחד. לראות שהוא טוב, וקודם כל זה לא עבודה, זה האמת לאמיתה. הפוך, הרע זה הסתרא אחרא. לראות רע בתוכנו, לראות רע באחרים, זה עצמו יצר הרע. לראות טוב זה הקדושה. אמרנו במגילה, ככה יצא לנו בתוך, שתינו קצת יין, אז יצא לנו איזה חידוש ביין. אז לא חייבים לקבל את זה כחידוש תורה, רק אם רוצים. כתוב, שימו לב, שהמלך הרג את ושתי. לא כתוב שאחשוורוש הרג את ושתי, המלך הרג את ושתי. המלך זה הקדוש ברוך הוא. אז צריך ללמוד איזשהו דרש פה, שהקדוש ברוך הוא כועס על ושתי. אז אמרנו, מה הכעס של הקדוש ברוך הוא על ושתי? ושתי זה גימטריה 716. 716 זה פעמיים 358. זה משיח ונחש. למה הקדוש ברוך הוא כועס על ושתי? כי ושתי זה הנשמות שהנחש והמשיח מעובבים ביחד. עדיין לא היה בירור בין הנחש למשיח. זה נקרא קליפת נוגה. בתוך כל אחד מאיתנו, יש צד ימין, יש מוח ימני, יש מוח שמאלי. במוח ימני שלנו יושב הצדיק האמת. במוח השמאלי שלנו יושב הנחש. והם כל הזמן מתווכחים ביניהם. יש כל הזמן חברותה, ויכוחים. בתוך הראש שלנו יש ויכוחים. רבנו אומר, תסתכל על העולם בעין טובה. תראה, תבין, אתה רואה. בחיצוניות נראה יש דברים לא טובים, אבל תסתכל על הפנימיות. על הפנימיות זה הכל, הרי הקדוש ברוך הוא עכשיו מכין את כל העולם לגאולה. הוא מכין, עכשיו זה כל מהלך, כל צמצום שנראה לנו צמצום, מה זה צמצום? זה הכנת כלים לקבל את האור של המשיח. הנחש אומר, מה פתאום? מה, זה הכל חורבן, זה הכל הרס, הכל עצבות, הכל דיכאון. זה ושתי, זה המלחמה בין המשיח והנחש שבתוכנו. ואנחנו, הבחירה שלנו זה, באיזה משקפיים אנחנו מסתכלים על העולם. רבנו אומר, אחד מהתיקונים הכי גדולים, אולי התיקון הכי גדול זה, שאנחנו נלמד להסתכל איך העולם באמת הוא טוב. אמרתי למישהו גם כן, זה מתוך שתיית פורים, אז אני לא יודע אם זה לא יתקבל, לא יתקבל, לא נורא. זה הכל בעיין של פורים. אמרתי לו, לכל העם בשגגה. אנחנו לא מדברים על יהודי, רק אבל לצערנו הרב, ככה זה לפני הגאולה, היצר הרע מתלבש בנשמות ישראל. אפשר לראות, אחד המקומות שזה, זה בתקשורת. תשימו לב, מי שיצא לו לשמוע את זה לא, אין עניין לשמוע, אבל אם יצא לשמוע, מישהו אמר לי, תגיד, אסור לשמוע חדשות? אמרתי לו, לא יודע, אם אתה מכוון לשם מילתא דבדיחותא או מילתא דשטותא, אתה יכול לשמוע חדשות. אז קיימת, תגיד, הרי לי מקיים את דברי רבנו לשמוע מילתא דשטותא. אז זה בסדר, אז אתה יכול לשמוע חדשות. רק אל תתייחס לזה ברצינות. זה הבעיה. אבל אם שומעים את החדשות, תשימו לב, כל היסוד של התקשורת זה שלילי ורע. זה כל המרבה בידיעות, למשל מהדורת חדשות,
שיש בה הרבה ידיעות רעות, הרגו, רצחו. אתה לא יודע איזה, הכל, זה נקרא מהדורת חדשות טובה. אתה יודע איזה בעיה יש לה, אם אין איזה ידיעה שלילית עכשיו חמה ממש על הזה, זה בעיה. אני יודע, אני פעם עבדתי ברדיו, אז אני יודע, עורכים בבעיה, עורכי החדשות הם בבעיה. הם ישר מתקשרים לכל הכתבים, תביאו איזה ידיעה שלילית, ידיעה שלילית. אז היום סיפר לי מישהו מהמשפחה שלי, שלפני כמה שנים, לא יודעת, היה עיתון שנקרא חדשות טובות. הוא אומר, ניסו בכל הכוח להגיד, אבל לא הצליח. אנשים לא רוצו לקרוא את זה. מה זה חדשות טובות? אז זה, חדשות טובות, היום, חדשות טובות זה ברסלב. זה רבנו. זה צריך, רבנו מלמד אותנו להסתכל בעין טובה, בעין חיובית, על השני, על עצמנו. אחת הנקודות העמוקות בזה, בהבנת, גם לקיים את זה הלכה למעשה, שנבין איזה יסוד מאוד עמוק בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש בזה, לדבר הזה יש עריכות גדולה מאוד, לא נגיד עכשיו את כל העריכות, אבל ההנהגה, אמרנו, ההנהגה משתנה. אחד הדברים, שמעתי את זה מכמה וכמה צדיקים, זה גם כתוב בספרים הקדושים, שככל שמתקרב זמן הגאולה, היכולת של האדם לשנות דברים בעולם המעשה הולכת וקטנה. זה חלק מבירורי הגאולה. זה הגילוי של משיח בן דוד. משיח בן יוסף זה הבחינה של העשייה. משיח בן דוד זה הבחינה של הביטול. לכן, ככל שמתקרב זמן הגאולה, אז אנחנו פחות ופחות יכולים לשנות דברים בעולם המעשה. ואז מתעוררת פה השאלה. אם כך, איפה הבחירה של האדם? יש עד הגאולה, עד שלא יבנה בית המקדש, יש בחירה. אז זה שאלה שהרבה שואלים אותה, פרי הארץ, רבי צדוק, רבי נתן, ורבנו, מדברים על זה. רבנו גילה איזה יסוד מאוד גדול. אחד המקומות, הנקודה המרכזית של הבחירה, זה הרצון של האדם. באמת, באמת נקודת הבחירה זה באמת הרצון של האדם. רבי צדוק כותב בספר צדקת הצדיק, אומר, כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מדייק דיוק נפלא מאוד רבי צדוק. הוא אומר, בארץ אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. בארץ תמיד יש איזו בחינה של חטא. אבל בשמיים יש נשמות שהן נקיות לגמרי. ככה אומר רבי צדוק, בצדקת הצדיק. איך זה יכול להיות? הוא אומר, גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שהאדם לא רצה את החטא, ועל כן באמת זה לא נחשב לו לחטא. ולכן בשמיים יש נשמות נקיות לגמרי. ועד הרבנו מגלה לנו את הנקודה הזאת שבעיקר הבחירה. אנחנו לא אומרים את זה להחליש את העשייה, את ההשתדלות בעשייה, עד רבה. כל מי שיכול להשתדל בעשייה, ודאי שזה דבר עד רבה, ודאי נעשה ונשתדל וכן הלאה. אבל מצד שני, אם אדם רואה שיש לו הזיקים לפעמים על הידיים ועל הרגליים, פתאום אדם, איך אמר לי מישהו השבוע, קמתי בשש בבוקר, ועד 8:30 בבוקר, לא יודע מי היה בחדר, לא נתן לי לקום מהמיטה. הוא אומר לי, אולי אתה מבין ברוחות? לא יודע איזה רוח הייתה שם. לא נתן לי לקום מהמיטה. אומר לו, תראה, לא מבין ברוחות. אבל אני יודע שלפני הגאולה יש כאלה דברים. אתה לא היחידי. יש הרבה בניינים של כאלה שהתגלגלו משש עד 8:30 על המיטה. אומר לי, תדע לך שזה עוד מצב טוב שקמת ב8:30. יש כאלה גם ב8:30 לא הצליחו לקום מהמיטה. אז רבנו בא, רבנו שראה את זה, כל כך מגלה לנו את הנקודה הזאת, ואומר לנו, תדע לך, לא מה שהעיניים שלנו רואות, לא מה שהעיניים שלנו רואות, זה האמת. מדוע? הקדוש ברוך הוא רואה, בוחן ליבות וכליות. הוא רואה מה האדם רוצה בפנימיות שלו. אומר, רבי נתן אומר במפורש, הרצון של האדם, זהו מקומו של האדם. לפעמים האדם יכול להיות בעולם הזה, נראה לו שהוא בשיא הכישלונות. לא יודע, מהרגע שהוא קם בבוקר, עד שהוא הלך לישון כל היום, זה רק כישלונות. ובאמת בשמיים יכול להיות שהיום הזה קדוש וטהור לגמרי. בלי שום נקודה אחת של איזשהו יצרה. מדוע? אדם הלך עם כיסופים, הלך עם רצונות. הלך, הוא אמר, אני רוצה את השם. ברוך השם, רואים שזה מאיר. מה חסר בזה? לדעת שבשעה שלא הולך לי, כמו שאני רוצה שילך לי, אבל אם אני רוצה את הטוב, אני רוצה את האמת, אני רוצה את הקדוש ברוך הוא, אני באמת עם הקדוש ברוך הוא. זה לא מה שהעיניים שלנו רואות, זה מה שבאמת קורה. יש דיוק, ידיד שלי טוב, דייק דיוק נפלא מאוד. אמר, רבנו אומר,
יש תורה שרבן אומר שצריך לעשות בירור המדמה. אז אמר לי, מה זה בירור המדמה? לדיד שלי חידש חידוש, אמר לי, מה זה בירור המדמה? יש תורה, בלכותי מורה, תורה ממחת חלק שני, רבן אומר שמה, זה נקרא סימן, ממחת חלק שני, מוח שתיים. ממחת חלק שני, מוח שתיים. יש מוח אחד, רבן יש לו מוח שתיים. אז רבן שם אומר, תורה של התחזקות נפלאה מאוד, הוא אומר, והדרך היא, כשאדם רוצה להתקרב לשם יתברך, אזי הדרך היא שמרים לו התרחקות. נדמה לו שמרחיקים אותו. אז אמר לי, הידיד שלי דייק דיוק נפלא, מה הוא אומר? מה רבן אומר? ונדמה לו שמרחיקים אותו. אבל באמת, רבן אומר, בכל ההתרחקות כולה התקרבות. רק נדמה, זה בירור המדמה. זה מה שרבן אומר בירור המדמה. נדמה לך שמרחיקים אותך. אין כזה דבר. קודם כל, הקדוש ברוך הוא לא מרחיק אף אחד. אין כזה דבר. אין מציאות. בשמיים אין הנהגה שמרחיקים. זה אמר לי לפני שנים. אחד מזקני ברסלב אמר לי, כתוב, ימין מקרבת ושמאל דוחה. אבל כתוב, ולא ידח ממנו נידח, אז איך השמאל דוחה? אמר לי, אתה לא הבנת. השמאל דוחה. לאן היא דוחה את האדם? לאותו מקום שהימין מקרבת. אם אדם בא בהתבודדות, בכיסופים, אז הימין מקרבת אותו. אם הוא הולך נגד השם, אז השם נותן לו סתירות ומכות שיתקרב לאותו מקום שהימין מקרבת. זה הכל בסופו של דבר לאותו מקום. אין התרחקות. הקדוש ברוך הוא לא מרחיק אדם יהודי. רק מה? רבנו גילה לנו. יש כזה מדמה שנדמה לך שמרחיקים אותך. מה קורה? עכשיו נדמה לך שמרחיקים אותך? אתה יודע מה אתה עושה באותו רגע? באותו רגע תגיד לשם, השם, אני בכלל לא אכפת לי מה שאני מרגיש, מה שאני רואה, מה שנדמה לי. אני אומר לך מה אני רוצה. אני רוצה אותך, לא רוצה שום דבר אחר. ברגע שאדם אומר את זה, ברגע, באותו רגע עם הקדוש ברוך הוא. ויש לי ידי טוב, שכן שלי, חיים, מכיר אותו טוב. חידוש גדול, נכון? השכן שלי, זה חידוש גדול. אז אני אספר לכם איזה חידוש שהוא חידש לי, השכן שלי. אמרתי לו, תדע לך, זה חידוש גדול מאוד, הרבה שנים לא שמעתי כזה חידוש. הוא מספר לי, יום אחד, הוא הלך לישון. עכשיו יש לו מין הנהגה, לפני שהוא הולך לישון, הוא עושה חשבון נפש. אז הוא אומר, לילה, יום אחד באמת עשיתי כמה טעויות, הוא לא אמר לי מה, הוא אומר, אבל לא הייתי מי יודע מה בסדר באותו יום. הוא אומר, בסדר, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, בדור שלנו יש לי יצרה וזה, אני מבקש סליחה. והלכתי לישון. הוא אומר, אני נכנסתי למיטה, הרגשתי לא טוב. הרגשתי שלא סגרתי את העניין. הוא אומר, טוב, אמרתי, עוד פעם אני אעשה תשובה. קמתי, עשיתי תשובה, אמרתי, אני מבקש סליחה, וחזרתי לישון. לא הסתדר. לא הלכתי טוב. אני הרגשתי שעדיין יש מישהו שם מקטרג עליי, מישהו שם מדבר עליי. אבל הוא גבורות, הוא התעצבן. הוא כזה אחד שלא כדאי להצבן אותו. הוא התעצבן, הוא גם חזק, הוא מתאבן הרבה. אז זה לא... הוא אומר, אני התרגשתי. עכשיו, לא רציתי לי לישון, התרגשתי. הוא אומר, קמתי על הרגליים, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אמרתי לו ככה, תשמע, אם יש מישהו עכשיו שמקטרג עליי על הנפילות שהיו לי היום, יש לי בקשה אחת, תשלח אותו לעולם הזה רק ל-12 שעות, תן לו את היצרה שלי, אני רוצה לראות אחר כך שהוא יקטרג עליי. הוא אומר, אתה יודע, אחר כך בבוקר הוא סיפר לי, הוא אומר, אתה יודע איך ישנתי טוב באותו לילה? הוא אומר, היה לי ברור, שאין שום דברה שמוכן לרדת ל-12 שעות לעולם הזה לקבל את היצרה שלי. זה ברור לי שאין אף אחד כזה. אמרתי, לא, בוא זה לא תדע לך. לא רק מעליך אם תקת את הדין באותו לילה, וכל עם ישראל אם תקת את הדין באותו לילה. זה צריך מדי פעם מפעם להגיד לקדש ברוך הוא. אם יש איזה, יש, אני לא יודע, אולי יש איזה מלאך שם מצד שמאל שמדבר עליי, בבקשה, שלח אותו לאיזה שעתיים שלוש פה, לעולם הזה. תן לו את היצרה שלי, אני רוצה לראות. המלאכים של אברהם אבינו, כתוב, לקח להם דורות עד שעלו לשמיים, רק אכלו אוכל פה בעולם הזה. מה אנחנו נגיד בדורות שלנו? ידוע, הרבה פעמים אנחנו מזכירים את זה, אבל זה, תודה רבה. רבי צדוק, רבנו הארי כותב בספר שער הגלגולים. זו שיחה שכמה צריך להתחזק בה, מי גדול לנו כרבנו הארי. כולם יודעים, זה קודש הקודשים. יש שיחה בשער, כמדומני זה שער למד זין. בהדפסה הרגילה של שער הגלגולים עם פירוש בני אהרון, אז זה מופיע בדף שין קפטט. מי שיצא לו לראות זה שיזכור שין קפטט. שם אומר רבנו הארי לרבנו חיים ויטל, הוא אומר, ודע שאין הקדוש ברוך הוא מחשיב לך את העבירות שלך. מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שיש לך יצרה מאוד גדול ורוחות של טומאה מקיפים אותך, ועל כן הם אשמים בעבירות שלך ואין אתה אשם בזה. זה לפני 450 שנה, כמעט 450 שנה,
440 שנה, אומר רבנו האר"י הקדוש לרבנו חיים ויטל בצפת, בצפת של אז, רבי יוסף קארו, הרדב"ז, האלשיך, האר"י בעצמו, ואז הוא אומר, אתה לא אשם. למה? כי היצר הרע שבדורות שלנו כל כך גדול, כך אומר לו רבנו האר"י, על כן אין העבירות שלך נחשבים. אני חושב שאפשר לעשות מיליארד קל וחומר לדור שלנו. אני לא מבין איך רבנו האר"י אומר בדור שלו, שהיצר הרע כל כך גדול בדור שלו. איך אפשר להגיד את זה בצפת של הדור הזה? אבל זה בא רבנו, ורבנו גילה לנו נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבנו גילה לנו את הנקודה הזאת. איך להסתכל על עצמנו בצורה נכונה? זה דבר אחד שרבנו גילה לנו את הנקודה שהרצונות, עיקר הבחירה זה הרצונות. הנקודה השנייה שרבנו מעורר ומלמד אותנו בתוכנו, זה לדעת איך להחיות את הנקודה הזאת בתוכנו, איך לשמוח מזה. זה שהולכים עם רצונות זה דבר נפלא, אבל השלמות של הדבר זה שאדם זוכה גם לשמח את עצמו בנקודה הזאת. לשמח את עצמו בנקודה שברוך השם, הנה אני רוצה את הטוב. אם אני רוצה את הטוב, אז אני בטוב. כי זה מה שהבעל שם טוב אמר, במקום שאתה חושב, שם אתה נמצא, אבל רבנו הוסיף, במקום שאתה רוצה, שם אתה נמצא. והעולם הזה מטעה מאוד מאוד. נגיד איזה חידוש ממגילת אסתר על העניין הזה. במגילת אסתר, אז עדיין נערת פורים. אז מרדכי שולח את אסתר, אומר לה, לכי תצילי את עם ישראל, לכי לאחשוורוש. אז אמרה לו, איך אלך, ולא נקראתי למלך. אז הוא אמר לה, מה, את לא תלכי עכשיו? את עובדת ואיך תעובדו. הגמרא מסבירה, אסתר המלכה, אסתר המלכה, יש לה עניין עכשיו, כן תחיה, לא תחיה. היא מפחדת מלמות בשביל עם ישראל. זה לא שייך בכלל לאסתר המלכה. אומרת הגמרא במסכת מגילה, כל הטענה של אסתר הייתה טענה אחרת לגמרי. מה הטענה אסתר? אסתר אמרה למרדכי, אתה יודע שעד עכשיו אני מעולם לא הלכתי מרצוני לאחשוורוש. מעולם לא הלכתי מרצוני. אז היה הכל אונס. עכשיו אתה אומר לי, לך עם מרצונך לאחשוורוש. אם אני אלך לאחשוורוש מרצוני, אני נאסרת עליך. אתה בעלי, אני נאסרת עליך. היא פחדה לאבד את הקשר עם הצדיק. מזה היא פחדה, אסתר. ככה הגמרא במסכת מגילה אומרת. ושואלים על זה הרבה שאלות, יש בזה הרבה שאלות. הרי מה היא עשתה עד אז, אסתר? עד אז, מה היא עשתה? כל פעם שאחשוורוש רצה להיות איתה. מה עשתה אסתר? הזוהר, פרשת כי תצא, רבנו האר"י בעץ חיים, בשער ממתת, מסביר, אסתר שלחה לה שדה. מי זה השדה הזאת שאסתר שלחה לה? כתוב בספר עץ חיים, בשער ממתת, רבנו האר"י הקדוש מסביר, אסתר הוציאה את היצר הרע שלה עצמה, לכל אדם יש יצר רע שנקרא שד, הוציאה את היצר הרע שלה עצמה, הלבישה לה גוף, הם ידעו, כמה אומר רבנו האר"י, שמרדכי ואסתר ידעו סודות, קבלה מעשית, הלבישה גוף ליצר רע שלה עצמה, זה רק השדה נשלחה, שלחה את זה לאחשוורוש. עכשיו מרדכי אומר לה, לכי תפעלי לעם ישראל. אז היא אמרה לו, עכשיו אני אאסר עליך. שואל רבי יונתן אייבשיץ, הירות דבש, אומר, אני לא מבין, מה עשית עד היום? שלחת לו שדה, תשלחי לו שדה, מה את מפחדת? אומר רבי יונתן אייבשיץ, שמרדכי אמר לאסתר, עד היום לימדתי אותך סודות, לשלוח לו שדה. עכשיו את לא שולחת לו שדה, את בעצמך הולכת עכשיו אל אחשוורוש. למה? אומר רבי יונתן אייבשיץ, סיבה פשוטה. שדה לא תפעל ישועה בשביל עם ישראל. את צריכה עכשיו לפעול רחמים לעם ישראל. לכן את חייבת ללכת. וזה אמרה אסתר, כאשר עבדתי, עבדתי. זה הפחד שלה הייתה, שאומר לה, הצדיק אומר לה, את הולכת עכשיו לבית הבליה של הסית רחה, לחדר משכבו של הערל, אבל בלי שדה. הפעם זה בלי שדה. כי את צריכה לפעול בשביל עם ישראל רחמים. אסתר ניסתה להתווכח איתו, אז רואים איזה דיבור חריף, מה הוא אומר לה? אם לא תלכי, את ובית אביך תורדו. אז אני אומרת, מה, זה, הנה, הצדיק גזר עליי. אז הלכה. בשעה שהיא הלכה, כתוב, ותראה את המלך יושב על כיסא מלכותו בחצר בית המלך הפנימית. אומר, רש"י מביא את המדרש, מדרש חז"ל. וזה יש זוהר על זה, דבר נורא. הזוהר אומר, אנחנו קוראים את זה פסוק אחד. לאן אסתר הלכה? אומר הזוהר, שהיה שביל, היה שביל עד חצר בית המלך הפנימית, לכן זה נקרא פנים. מבחוץ פנים היה שביל. והשביל הזה היה מלא עבודה זרה, טומאות וכישופים. היה שם המקטורת של עבודה זרה. לכן רש"י מביא את הלשון, שהיא נכנסה לבית הצלמים.
זה נכנסה למקום תמה בצורה נוראית, והם ידעו, הם ידעו הרבה סודות של תומה בדור הזה. החשברוש היה קליפה מאוד מאוד רצינית, לא, הוא לא היה אדם פשוט. הם היו חכמים בקליפה מאוד. לכן, איך שנכנסה לשם, מישהו אמר לי, אני לא מבין מה זה. אמרתי לו, תראה, גם אני לא מבין מה זה. אבל קח עכשיו את המקום הכי תמה בעולם, קח איזה מועדון לילה בתאילנד, הכי הכי תמה בעולם, תחשוב שזה רק הפסיעה הראשונה במקום הזה. כאלה תומות היו שם אצל החשברוש. עכשיו, איך שהיא נכנסה, מה קרה? הסתלקה ממנה רוח הקודש, מאסתר. מה עשתה אסתר? כמו שאנחנו יודעים, התחילה לצעוק. קיילי, קיילי, למה עזבתני? שואל רבנו אריה הקדוש, למה היא צעקה פעמיים קיילי? למה לא פעם אחד? אומר רבנו אריה הקדוש, שם קייל זה רחמים. היא אמרה, לא מספיק רחמים פשוטים, אני צריכה את הרחמים הגדולים של סוד הכתר. אז פה כזה מקום תמה, לא יספיקו לי רחמים פשוטים, אני צריכה עכשיו את הכתר שיעיר בי. ויושבת לה המלך את שרבית הזהב, ותיגע בראשו. עכשיו שימו לב לדיוק, שחזל מלמדים אותנו, איך ללמוד את המגילה. חזל אמרו לנו, כל מקום שכתוב המלך, הפשט, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, אבל הדרש והסוד, זה הולך על הקדוש ברוך הוא. שימו לב, בכל הפרשה הזאת, מה כתוב? ותראה את המלך יושב בחצר בית המלך הפנימית. ויושק לה המלך את שרבית הזהב. ויאמר לה המלך, אסתר, מה שאלתך ובקשתך? אז כל זה צריך ללמוד על הקדוש ברוך הוא. אומרים המפרשים, הרמ"ד ולי ועוד, מה זה חצר בית המלך הפנימית? מה זה חצר בית המלך הפנימית? אומר, זה קודש הקודשים. אסתר הגיעה לקודש הקודשים. הגיעה לפנימיות שבפנימיות של הקדושה. ולכן כל ההמתקה, כל הביטול של המן, זה היה בסוד הנגיעה בראש השרביט. ברגע שנגע בראש השרביט, התבטלו כל הדינים מעל עם ישראל. לקח כמה שעות עד שזה התגלה. אבל באותו רגע שהיא נגעה, היא ביטלה את כל הדינים. כי הייתה בשיא הקדושה. עכשיו, יוצא לנו פה, לכאורה, קושייה גדולה. יש פה סתירה בין הפשט לבין הסוד, לבין הדרש. בפשט איפה היא הייתה? בשיא התאומה. בדרש איפה היא הייתה? בשיא הקדושה. איך זה מסתדר ביחד, הפשט והדרש? אז זה הסוד, סוד גדול מאוד. לפעמים הצדיק אומר לבן אדם, אתה תלך לשיא התאומה. האדם אומר, מה, אני נסעתי, באתי לאומן. באתי לאומן ללכת לשיא התאומה, באתי לאומן להגיע לשיא הקדושה. אמרו לי, תיקון הכללי. יש אנשים שרוצים לבטל את הנסיעה לאומן למפרע. למה? היה אצלי לפני כמה חודשים, בא אליי יהודי, אמר לי, תשמע, אתה יודע איך עושים מטרת נדרים? אמרתי לו, כן. אמר, אתה יכול להתיר לי את הנסיעה לאומן? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אומר, מטרת נדרים מפקיע את הנדר מעיקרו. אני רוצה להפקיע את הנסיעה מעיקרה, כאילו לא נסעתי. אמרתי לו, למה? אמר לי, תשמע, מאז שנסעתי לאומן, כל העולם שלי התהפך. היה לי סדר, היה לי איזה סדר בחיים. זה, רק נסעתי לאומן, חזרתי, אמר, אני לא יודע כבר איפה אני חי, עולה, יורד, ימינה, שמאלה. לפעמים הצדיק אומר לבן אדם, מרדכי זה צדיק האמת, אומר לבן אדם, אם לא תלך לבית אחשוורוש, אתה ובית אביך תאבדו. יש כפייה דתית, כפייה של הצדיק, הוא כופה על האדם לפעמים ללכת ממש לבית הבליעה של הטומאה. האדם מרגיש מרירות בנפש, למה אני צריך לעבור את זה? אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את המקום הזה. האדם הולך למקום הזה, ואז הוא צועק, מתוך הנפש צועקת. קיילי, קיילי, למה עזבתני? למה אני צריך להגיע למקום הזה? הנשמה של האדם היהודי מרגישה התמרמרות. אומרת לנו המגילה, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות המגילה. אומרת לנו המגילה דבר נורא מאוד. לפעמים האדם בעולם המעשה בחיצוניות, נמצא בבית הבליעה של הסתרא אחרא. הנשמה שלו צועקת, למה אני פה? למה הגעתי למקום הזה? אומר, מגלה לנו המגילה את הסוד הנורא. אתה יודע איפה הנשמה שלך נמצאת עכשיו? בקודש הקודשים. עכשיו אתה מגיע למקום הכי הכי פנימי. למה? כי אתה לא רוצה להיות במקום הזה. כי אתה מרגיש צער, אתה מרגיש התמרמרות במקום הזה. תדע לך, זה הסתירה הגדולה של הדור שלנו. הסתירה הגדולה של הדור שלנו, שלפעמים בעולם המעשה, אדם אומר, השם יראה, תראה איזה מחשבות עובר עליי, תראה איפה העיניים שלי מסתובבות. ומה קורה איתי? מה זה? מהמבול הגיע לעולם? מה קרה? הייתי בראש השנה באומן, הבטיחו לי, תגיד תיקון הכללי, אתה תהיה בשמיים. מעטיים הייתי בשול תחתיות, מה שעשיתי לאבנו. אז המגילה מגלה לנו דבר נורא מאוד. המגילה אומרת לנו, תדע לך, נדמה לך שאתה בבית הבליעה של הסתרא אחרא. עכשיו אתה ממתיק את הדינים מעל כל עם ישראל. בנקודה הזאת. למה? כי אתה כואב, יש לך כאב אמיתי.
אתה באמת לא רוצה את זה, אתה יהודי. הנשמה היהודית צועקת לקדוש ברוך הוא, זה לא המקום שלי. המקום שלי זה תורה, המקום שלי זה קדושה, זה שדה, התבודדות, הצדיק, התפילה, לשמוח עם חברים ביחד בהתחזקות, זה לא המקום שלי, המקום הזה. אומר הבעל שם טוב, דבר נורא מאוד, אין המתקת דינים יותר גדולה מאשר יהודי אומר לקדוש ברוך הוא, מר לי שאני נמצא במקום הזה. יש משל, עכשיו כבר קצת מאוחר, בלי נדר אולי פעם נספר אותו, משל נורא מאוד שהבעל שם טוב מספר, ובסוף המשל, הבעל שם טוב אומר, שבשעה שיהודי מתמרמר לפני הקדוש ברוך הוא, מה אני אומר לו במהירות, אומר לו בצער, אבל כואב לי, יש לי צער שאני עובר כאלה דברים, שעברתי כאלה דברים. אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, מחילה שעברתי אותך את כל זה. אני מבקש לך מחילה, ומפייס אותו ונותן לו מתנות, כך אומר הבעל שם טוב. הוא מפייס אותו ונותן לו מתנות על כל הצער שהוא עבר. אומר הבעל שם טוב, ובזה הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אני יודע שבאמת אתה צדיק גמור. למה? ושם הבעל שם טוב אומר, זה הסיפור, זה משל שהבעל שם טוב אומר. הוא אומר באמת, שם המשל זה, מספר שם על אישה, שלא הצליחה להחזיק מעמד. לא הייתה צדיקה, לא החזיקה מעמד. אומר הבעל שם טוב, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לה, זה בעצם הכל, זה משל, הבעל שלה אומר לה. אבל עכשיו אני יודע שאת צדיקה גמורה, ואני מבקש ממך מחילה על כל הצער שהעברתי אותך. עכשיו הוא אומר לה, אומר לה הבעל, תדעי לך, את היית באונייה, חטפו אותך, והרב חובל קפה עלייך, מה שקפה. אומר לה, את יודעת מי זה היה הרב חובל? אז אני הייתי. אז אומר הבעל שם טוב, שיהודי בא בצער לקדוש ברוך הוא, אומר, למה הייתי צריך לעבור את זה? למה אני עובר את זה? למה אני עובר כאלה תאוות? למה אני עובר כאלה שיגונות? מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? אומר לו, קודם כל מחילה שעברתי אותך את כל זה. עכשיו בוא אני אגלה לך סוד. אני הייתי שם בכל התאוות האלה. בכל השיגונות האלה שאתה היית, תדע לך שזה אני הייתי. וזה בירור עמוק. זה הסוד של אסתר. אסתר זה השורש של נשמות ישראל. ביום ההוא אסתר אסתר פניי מהם. זה אסתר מן התורה, מניין, מהפסוק הזה. שזה כל הסוד הזה שצריך לעבור את מה שעוברים. אנחנו לא רוצים את זה, עושים את כל ההשתדלות. אבל צריך לדעת, לא ליפול בדעתנו לכאן מה שעובר עלינו. ללמוד איך להסתכל בטוב. אני רוצה טוב, אז אני טוב. אם אני רוצה טוב, זה סימן שאני טוב. בכלל, הבעל שם טוב, יש קושייה לבעל שם טוב. הבעל שם טוב אמר שבדור שלנו, יהודי שיטול ידיים בבוקר, זה יהיה חידוש גדול מאוד. אנחנו רואים, ברוך השם, יש, עושים הרבה יותר. ואיך זה יכול להיות? הבעל שם טוב אמר את החידוש שלו בלי רבנו. אחרי שרבנו היה בעולם, אז זה כבר השתנה. אז היום זה כבר יש יותר מצוות שאפשר לעשות, יותר עבודות שאפשר לעשות. אז רבנו גילה לנו שכל נקודה, היום ככה, אבל שם טוב, אני תלת ידיים, היום יהודי הולך עם כיפה, זה חידוש. אז זה א', ב', יש לו זקן, זה עוד חידוש. יש לו פירות, זה עוד חידוש. כל דבר זה חידוש. יש לי ידיד, הוא כל שבוע, הוא בא בקש ממני יותר לנסוע למקום אחר בעולם. תאילנד, ניו זילנד, לאמסטרדם, כל פעם הוא רוצה לנסוע למקום אחר בעולם. אני אומר לו, תראה, אני לא יכול להתיר לך, אבל אם תיסע אני אבין אותך. הוא לא נוסע. אחרי שנה שהוא בא עם כבר איזה 30 נסיעות כאלה, שהוא אף אחד מהם לא נסע, אמרתי לו, אתה יודע איזה צדיק אתה, תראה, כל שבוע אתה רוצה לנסוע לתאילנד, לניו זילנד, ואתה לא נוסע. אתה אחד הצדיקים של הדור. זה לא פשוט לא לנסוע, יהודי כל היום בוער לנסוע, אבל לא נוסע. זה צדיק גדול מאוד. להסתכל, זה מה שרבנו מלמד אותנו, להסתכל על הנקודות הטובות, לראות את הטוב שבנו, לראות את הטוב שבחברים שלנו, לראות את הטוב שבהנהגה של הקדוש ברוך הוא, וזה נקרא בירור הדעת, ורבנו גילה לנו, כל התיקון והגאולה תלויה בדבר הזה. באיזה משקפיים אנחנו הולכים? וזה בעצם הכל תלוי. וזה, אמר לי השבת, סיפרתי את הסיפור, בקבלת שבת סיפרתי את הסיפור הזה. אומר לי יהודי, אומר לי, יהודי, לכם מאוד. אומר לי, אתה יודע כמה פעמים אני בא בביקורת על הילדים שלי? אומר, איזה טיפש אני. מה צריך להגיד לילדים? לילדים צריך להגיד דברים טובים. אנחנו כולנו ילדים. כולנו ילדים. צריך להגיד דברים טובים, לדעת. ההנחה שאומר, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אתכם, והצדיק אומר, לא, הקדוש ברוך הוא כן אוהב אתכם. אם יהודי ידע
שהוא טוב ושהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא מקבל כוח ללחם את כל המלחמות שיש בעולם. אין שום מלחמה. יהודי הופך להיות צדיק גמור ברגע שהוא איתה את הדבר הזה. לסיום, רק נגיד, יש לי, ברור השם, יש לי ילד קטן, בן שנתיים, ובן שובב. אני רואה אותו, הוא משחק בבית, לפעמים הוא נופל על הרצפה, מכיסא, אני רואה, הוא קבל מכה חזקה, ילד בן שנתיים, קבל מכה חזקה, אני נבהל, אני ניגש אליו. אני מרים אותו על הידיים, אני נותן לו נשיקה. אני אומר לו, לא נורא. זה תוך 3 שניות, הוא כבר חזר וממשיך את המשחק. הייתי את זה כבר כמה פעמים. התפעליתי, אמרתי, מה, והוא קיבל מכה חזקה, אני ראיתי, איך הוא כבר רץ? קיבלתי את הסוד, אתם יודעים מה הסוד? רק לקחתי אותו לידיים, אמרתי לו, שאני אוהב אותו. שהכל בסדר, אני אוהב אותו. שהקדוש ברוך הוא לוקח לי אדם על הידיים, הוא אומר לו, אני אוהב אותך, הכל בסדר, לא מרגישים את כל המכות. פתאום אין כאבים, מקבלים כזה כוח לסבול את הכל. החידוש הוא, לא מרגישים את הכאבים. זה חידוש גדול, היה לי חידוש. הילד לא מרגיש את הכאבים. אם אני לא לוקח אותו לידיים, הוא יכול חצי שעה לפקוט. והוא צודק, באמת כואב לו. אני רק לוקח אותו לידיים, אתה לא נשיקה, באותו רגע, אין כאבים. זה, מזה למדתי דבר מאוד גדול. שצריך לדעת, להגיד את זה לעצמנו, להגיד את זה לאחרים. אנחנו טובים, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עד רבה, איך אמר לי יהודי? זה כמה זמן, הוא אומר, בהתבדות אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני מקנה בך. על מה הוא מקנה בקדוש ברוך הוא? אמר לו, אומר לקדוש ברוך הוא, אני מקנה בך שיש לך כזה עם. תראה מה אתה עושה להם ולא עוזב אותך. אתה יודע כמה אתה צריך להתפאר בעם הזה? אתה מביא להם את כל היצרה של העולם, את כל האינטרנט, איפה שיהודי רק הולך, רק הקליפות מסתובבות, מתנפלות עליו מכל כיוון, ותראה כמה מדברים עליך, כמה רוצים אותך, כמה משתוקקים עליך. הוא אומר, אני מקלה לך שיש לך כזה אב. ישראל אשר בך התפאה. הנקודה הזאת זה תיקון הדעת. להסתכל על הדברים ככה, לדעת את הדברים האלה, צריך לדעת, זה לא איזה עצה שרבנו גילה, זה סוד הגאולה. הגאולה היא ללמוד איזה משקפיים אנחנו מסתכלים. ככה אנחנו גואלים את העולם. זה, אם נהיה חזקים בזה, בעזרת השם, אמרנו, שבוע שעבר עלה לנו רעיון, כמה חסידי ברסלב, אנחנו פותחים עמותה בירושלים, העמותה פוליטית. לא נלך לבחירות, אבל עמותה שפועלת בפוליטיקה, אנחנו רוצים, אנחנו נפנה לנתניהו, דבר איתו, נתניהו, מתחייבים ב-100% לפתור את כל הבעיות של מדינת ישראל. תוך 30 יום, איראן שולח לך מטוס מלא כסף לחלק לעניי ישראל, והנשיא שלהם אומר, נתניהו, אני עושה תשובה, שרשבתי פעם מחשבות לא טובות עליכם, מה רע? רק דבר אחד, 6 דקות התבודדות לפני כל ישיבת ממשלה. כל השרים חייבים לעשות 6 דקות התבודדות, זה הכל. אני אגיד לו, תראה, מה הבעיה, סדר, כמה שרים יש? 20, 25? סדר, 25 חדרים, נתניהו, אתה לא מתחיל ישיבת ממשלה, עד שאתה לא שולח את זה, אתה תקים ממשלה חדשה. כל שר חייב לעשות 6 דקות התבודדות, זה הכל. 6 דקות התבודדות, הוא שאל מה לעשות בהתבודדות, הוא אומר, תשמע, דבר עם השם, ספר לו איזה בעיות יש לך עם אובמה, עם פוטין, עם האיראנים. אתה עושה עד הקונגרס. לא נראה, אתה יכול לנסוע לקונגרס. אבל העיקר זה ההתבודדות, דבר עם השם. אמרתי, אנחנו מוכנים להתחייב. אם הממשלה עושה, כל שר מקבל על עצמו לעשות 6 דקות התבודדות, תוך 30 יום, איראן עושה תשובה על הגרעין, מבטלת את כל תוכנית הגרעין, לוקחת את כל המשאבים לעניי ארץ ישראל, מתחיל להישאר לפה מזון, הכסף, מטוסים מלאים דולרים, כל העולם ילך ככה, כל העולם יבואו לפה, תלמדו אותנו תורה. בפרט הם רוצים ללמוד, אובמה רוצה ללמוד ליקוטי מוהר"ן. מה אתה חושב שהם רוצים? מה הם רוצים? זה אין, כל העולם כבר חסר חיות, אין כבר... כבר ניצלו את התאוות עד הסוף, את השיגונות עד הסוף, כבר אין להם טעם לחיות. לכן הם הולכים, לוקחים הרבה סמים, כי אין להם על מה לחיות. אז רק הסמים מחיים אותם. זהו, גם זה נגמר עוד מעט, גם אין כבר טעם בזה. אז יבוא רבנו, ורבנו יתחיל כל העולם, יתחילו ללמוד את הדעת הזאת. אנחנו צריכים, כמה שאנחנו נזכה להתחזק בזה, אנחנו נעיר את זה בעולם. זו הנקודה. צריך לדעת, כל יהודי שמתחזק בלב שלו, הכוונה בעבודת הלב, זה מאיר לו בלב, הוא מאיר את זה לכל העולם. הלב שלנו, איך כתוב? יש פסוק, ואת העולם נתן בליבם. כל העולם זה בלב של האדם היהודי. כשאנחנו לומדים
והם משיבים ללב את כל התורה של רבנו, את העצות, את הדעת של רבנו, זה לא רק לנו, אנחנו מראים את זה בכל העולם. עוד מעט תראו, אין שום ספק, אני מוכן להתחייב על זה, עוד תוך כמה חודשים, בישיבת ממשלה מתחילים לדבר מרבנו. זה בכך, הם חייבים לעשות את זה. למה? הסיבה מאוד מאוד פשוטה, לא יהיה להם חיות. לפיד יהיה בממשלה, יגיד לנתניהו, ביבי, שמע, אין לי חיות היום. אני לא יכול להתחיל את הישיבת ממשלה. אני קמתי בבוקר בלי מוחין. נתניהו יגיד לו, יאיר, אני אגיד לך למה. אני אמרתי לך, אתה קם ככה בבוקר, אמרתי לך, תגיד מודה אני, ותקרא כמה דקות משיבת נפש. לא קראת משיבת נפש, אין לך חיות. כל החיות יהיה הדיבורים של רבנו, העצות של רבנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות את כל זה הלכה למעשה. רק דבר אחד לסיום, כל אחד כפי יכולתו, כמו שכתוב בפרשה, העשיר לא ירבה ואדם לא ימית, כל אחד לפי יכולתו לעזור בהפצה של הדיסקים, זה מצווה מאוד גדולה. לפני כמה שבועות, היה לי שיחה עם הרב שלום ארוש, אז הרב שלום אמר לי, תגיד בשמי, ככה אמר, תגיד בשמי. כל דיסק שאדם מפיץ, ככה אמר לי, יש חדר, ליד בבית דיסק של מעלה יש חדר צדדי, שם אוגרים, אוספים את כל הדיסקים שאדם עסק בהפצה שלהם. יש אדם מגיע לבית דיסק של מעלה, דבר ראשון, מוצאים את הדיסקים, שמים את זה על המוזניים. אז כל אחד שיכול לעזור בזה, זה דבר, זה עניין מאוד גדול, ובעזרת השם, יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין בהתגלות הדעת של רבנו בעולם, את השמחה ואת האהבה ואת העין טובה שתהיו בין כל נשמות ישראל, וזה סוד הגאולה. תחדש אותי לגמרי, תרים לי את הנשמה.
מה שרוצים להגיד.